שלום, וברוך הבא לסרטון ההדרכה ללאהוב אותי. הסרטון יעזור לך להבין איך לאהוב אותי בצורה הנכונה ביותר, ובכך יביא למיצוי מקסימלי של היחסים בינינו. אחד הדברים החשובים במקרה של רצון לאהוב אותי הוא הזמינות שלך. רצוי שתוכל לבלות איתי הרבה זמן, או לפחות לעתים תכופות. עם זאת, שים לב שאתה מאפשר לי גם קצת מרחק כדי שלא ארגיש חנוכה. רצוי שתדע שבעיניי מה שאני אומרת הוא בדרך כלל נכון. אתה תראה שכשאני משמיעה את דעותיי, אני לוקחת זמן כדי לחשוב עליהן ולנסחן בצורה מובנת וטובה. לכן תן להן חשיבות מספקת. במקרים בהם אתה חושב שאני טועה, הסבר לי בצורה רהוטה ומפורטת למה. כשאני מסתכלת עליך בעיניים פקוחות וגדולות, תן למבט שלי להזכיר לך את הרגשות העמוקים שיש לך כלפיי. כשאני נמצאת במצב של מצוקה, תוכל לשים לב לפרצוף מבואס, חוסר ריכוז שלי בסיטואציה, או אם מדובר בשיחה, תשובות קצרות וענייניות. במצב כזה אקדש זמן כדי לפשט את הבעיות שלי ולהראות לי את הפרופורציות הנכונות של המצב, ולאחר מכן תראה לי גם אמפתיה. תחבק אותי. אתה יכול להצחיק אותי על מנת לשפר את מצב הרוח שלי. תרגיש שהדבר שהכי חשוב לך הוא שיהיה מאושרת. תהיה מוכן להקריב בשביל זה. אם זה לא הולך ואתה נמצא במצב בו אתה מאכזב אותי, תרגיש רע לגבי זה כדי שאני אוכל לסלוח לך. חשוב לציין שבמקרים מסוימים עליך לעמוד על דעתך ולגרום לי להבין שהכעס שלי הוא מיותר. כשאתה חושב עליי סתם כך, תשמח, תרגיש שטוב לך. שים לב שבנושא של יחסי מין חשוב מאוד שתרצה אותי. תרצה לשכב איתי, אבל אל תהיה להוט מדי ותן לי זמן לרצות אותך בחזרה. אם אתה נתקל בסיטואציה בה אני רוצה אותך והתחושה איננה הדדית, עשה מאמץ להתגבר על התחושה ותרצה אותי בכל זאת. הסרטון נאמר בלשון זכר, אך הוא מכוון לשני המינים.